100 שנים לשוק מחנה יהודה, דבר מאוד מרגש. אבל מאוד שהרבה ממקימי השוק כמובן כבר לא נמצאים איתנו, הם בעולם יותר טוב אולי, אבל אני זוכר את עצמי כילד עוד בא לסבא שלי פה, בא לסבא שלי כשהוא היה פה עם עגלת עץ, והיה מוכר פטרוזיליה וכוסברה, והיה נותן לי כמה אגורות לקנות לי סוכריה או ארטיק או משהו כזה. אחר כך זה המשיך עם אבא שלי, ואני עכשיו ממשיך אותו, ובעצם אנחנו דור שלישי בשוק מחנה יהודה, ואנשים שאוהבים אנשים, אוהבים את הבריאות, מעבר לעניין של המסחר, האינטראקציה עם העולם הירושלמי מאוד מאוד חשובה וטובה לנו, ויאללה, חגיגות, כיף. טוב, אתה מדבר על העולם הירושלמי, על הלקוחות הירושלמים, אבל זה מזמן לא רק הירושלמים, מכל הארץ והעולם. כן, כן, האמת היא שהשוק השתנה בשנים האחרונות, הוא הפך יותר פן של שוק תיירותי, יותר מקומות בילוי, יותר מסעדות. אנחנו לא יכולים לעצור את הכוח שקורה בעולם, שבעצם אנשים רוצים יותר לבלות, ואת חוויית הקניות הם גם עשירים, אבל יותר חשוב להם גם הקטע של הבילוי, מה שנקרא מסעדות. איך אתה עם השינוי הזה? לא תמיד זה מוצלח. התמהיל כבר לא כל כך טוב, כי כבר לא נשאר הרבה חנויות של פירות וירקות וכל מה שקורה מסביב עם רשתות השיווק, אבל זה חלק מתהליך, זה נכון, כן. מה הייחודיות של אתם כותבים, זה לא פיצוחים, יותר מפיצוחים. אנחנו מוכרים גם הרבה דברים מיוחדים מכל העולם, כמו עגבניות מיוחדות, דגים מיוחדים, שמנים מיוחדים, וזה בעצם יותר מפיצוחים, זה לא רק פיצוחים. פעם זה היה בזמנו של אבי רק פיצוחים ופירות יבשים. היום, מכיוון שאנשים בכל העולם האינטרנטי, מה שנקרא, נפתחו לכל הקולינריה העולמית, אז החלטנו לשנות ולעשות שדרוג לחנות, שלא תהיה רק חנות של פיצוחים ופירות יבשים, אלא גם עזרים למטבח מכל העולם, שכולל בישול, אפייה, קונדיטוריה. טוב, שאלה לסיום ככה, איך אתה רואה את המאה השנים הבאות? וואי, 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 אני עם התחממות האוזון קצת קשה לי לראות מה יקרה פה, אבל אני מקווה שזה יישאר לפחות כך, אבל לפי דעתי הכל פה ילך לכיוון של גורדי שחקים. נראה גם פה רביעי של משפחת מזרחי? אני מבחינתי לא חושב, הילדים שלי לא בכיוון בכלל, לא נראה לי.